רוצים להפוך את סביבת העבודה שלכם לבטוחה ובריאה יותר? אז בואו הצטרפו אליי לדקה הקרובה. שלום, שמי צביקה כץ, מנכ"ל חברת ארגוטיים. אם אתם ממונה בטיחות, פיזיותרפיסטים, מרפאים בעיסוק או מנהלי משאבי אנוש, יש לי הזמנה שיכולה לשנות את הדרך שבה אתם רואים את עולם העבודה. תחום הארגונומיה והבריאות התעסוקתית מתפתח במהירות, וזה הזמן להעמיק, לתרגל ולרכוש כלים שיקדמו אתכם, גם מקצועית וגם אישית. בקורס החדשני שלנו בין 12 מפגשים, תתנסו בעבודה מעשית, תלמדו להדריך עובדים, לשפר את סביבת העבודה, ותחשפו לפתרונות הארגונומיים החדשניים ביותר. אם אתם ממונה בטיחות, תלמדו איך לשלב את עקרונות הארגונומיה בהדרכות ובבקרות השוטפות. אם אתם מטפלים פארה-רפואיים, תגלו כיצד להטמיע חשיבה ארגונומית בעבודה עם מטופלים. ומנהלי משאבי אנוש, לכם תהיה הזדמנות אמיתית להשפיע על רווחת העובדים. זו לא עוד הרצאה פרונטלית, אלא חוויה דינמית, מקצועית ומעשירה, שפותחת דלתות לשיתופי פעולה חדשים עם אנשי מקצוע מתחומים שונים. בסיום הקורס תקבלו תעודת סיום מטעם ארגוטיים וגם הפתעה אישית לכבוד אירוע הפתיחה. זה הזמן שלכם להכיר מקרוב את עקרונות הנדסת האנוש, שיטות האבחון המתקדמות והפתרונות החדשניים ביותר בתחום. השאירו פרטים ונחזור אליכם עם כל המידע להרשמה.